נציב יום, דניאל בן ג'נה, הצלחה ועצות טובות בעבודת השם, יראת שמיים, זיווג הגון ומוצלח מהרה, ובעזרת השם יקים בית נאמן בישראל, אמן. אמן. עכשיו אנחנו עוברים לזמן הבדיקה ערב פסח. זמן הבדיקה של החמץ הוא בתחילת הלילה. בשונה מזמן קריאת שמע ותפילה שזה כל הלילה, או על כל פנים עד חצות, ואף על פי שמצווה מן המובחר להתפלל ולקרוא קריאת שמע בתחילת הלילה, מכל מקום מי שאמר בהמשך הלילה לא עבר על תקנת חכמים. מה שאין כך בבדיקת חמץ, זמנה בתחילת הלילה, ואם לא בדק בתחילת הלילה עבר על תקנת חכמים. הזמן הבדיקה הוא בתחילת הלילה, ויש לעשות כל מאמץ להיות בבית לפני זמן הבדיקה כדי לבדוק בזמן, ויש להיזהר לא לערוך קניות מחצי שעה סמוכה לצאת הכוכבים עד לאחר בדיקת חמץ. יש לכם הרבה זמן מעכשיו כבר לקנות את כל הקניות, לא צריך לחכות לערב החג, אפשר לקנות, מה הבעיה? שימו לב, בעלי חנויות וסוחרים צריכים לסגור את העסקים ולבדוק מיד בתחילת זמן הבדיקה, או למנות שליח שיבדוק במקומם. יש כאלה מעדיפים לסחור פועל, במקרה זה לשלם לו בשביל שיבדוק, יותר טוב משליח. אין לישון לפני בדיקת חמץ, אני גמור. כל זמן שלא ביטל אם הוא לא ביטל בליבו את החמץ, כל זמן שהוא לא ביטל, בדיקת חמץ היא מן התורה, ולכן אם הוא התחיל ללמוד בזמן האיסור חייב להפסיק כדי לבדוק. כשמגיע זמן הבדיקה אין לעשות מאומה לפני הבדיקה, לא מלאכה, לא אכילה, לא לימוד, וגם אם התחיל במלאכה, באכילה או בלימוד, פוסק, מפסיק ומתחיל בבדיקה. בהגיע זמן בדיקת חמץ ראוי ונכון לא לטעום מאומה. כשמגיע זמן בדיקה אין לשהות ולא להתעסק בשום דבר אלא לקיים מיד את מצוות הבדיקה. מי שדוחה את הבדיקה ואינו בודק מיד בתחילת הלילה נקרא עובר על תקנת חכמים. שנה יש לך להתכונן, שנה. כשמגיע הזמן יש להתחיל מיד בבדיקה, וזאת גם אם עדיין בני הבית לא סיימו לנקות או לא הספיקו להניח את 10 הפתיתים. אם בני הבית עדיין לא סיימו לנקות או לסדר, בעל הבית חייב להתחיל לבדוק. בינתיים בני הבית ימשיכו בעבודתם תוך כדי בדיקתו, או ימשיכו לאחר הבדיקה. לדעת הגאון הרב קרליץ, עדיף למנות שליח שיבדוק עבורו בתחילת הלילה ממה שהוא יבדוק בעצמו מאוחר בלילה. נגיד הוא יודע שהוא יתאחר, נתקע בדרכים, לא יודע מה, שהוא עייף רוצה לנוח מעט ויעירו אותו אחרי שעה, שעתיים. עדיף למנות מישהו שיתחיל בבדיקה ממה שהוא יעשה אותה בעצמו מאוחר יותר. כך דעתו של הרב הגאון הרב קרליץ, זכר צדיק לברכה. הנוהגים כשיטת רבנו תם לגבי זמן השקיעה רק לחומרה, זאת אומרת הם מחמירים כמו במוצאי שבת להוציא כמו רבנו תם,
יבדקו חמץ בזמן צאת הכוכבים כשיטת הגאונים, כמו שכולם בודקים, לא כשיטת רבנו תם. אבל הנוהגים כדעת רבנו תם, הן לחומרה והן לכולה, יבדקו בזמן צאת הכוכבים של רבנו תם, כמו חסידים. יש חסידים שם. עכשיו לאור הנר, קיימת עדיפות לבדוק את החמץ עם נר של שעווה ולא נר מחומר אחר. בזמננו מותר להשתמש בנר חלב לכתחילה, כי היום לא עושים את זה מבעלי חיים אלא מחומרים כימיים ונפט. אבל הנוהגים על פי תורת הסוד מעדיפים דווקא נר שעווה, כי יש בזה טעמים על פי הסוד. אין לבדוק עם נר עבה של שלהבת גדולה, קשה להכניסו לחורים וסדקים וגם חשש שריפה. דעתו של הגאון הרב קרליץ, הבדיקה עם נר נועדה לא רק לחורים ולסדקים, אלא גם למקומות שאפשר לבדוק היטב על ידי משמוש, תיעתו או כל דרך אחרת. גם אותם יש לבדוק לאור הנר. אם רוצים להימנע מטפטופים של הנר, להניח אותו תחילה בהקפאה. זה מועיל לטפטופים. ככה מגלה לנו רב בן ציון אבא שאול. אני הייתי בודק תמיד עם כלי חד פעמי, שם את הנר בפנים וככה מהלך, ואם יש טפטוף זה. אחר כך הביאו לי נרות ארוכים כאלה שאין בהם טפטוף בכלל, שזה עם חתיכת ברזל שעולה ויורד. אם אתם מכירים את זה, מישהו ייצר כאלה, אין טפטוף, אתה יכול לשים אותו ככה כל הזמן, ללכת, שום טפטוף. יש כזה. בכל אופן, הנה יש לכם עצות. מה עם פנס? לדעת הגאון הרב שלמה זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה, לכתחילה אין לבדוק לאור פנס חשמלי, כי בזה משנים מהאופן שתקנו חכמים זיכרונם לברכה. וככה דעת הגאון הרב קרליץ והרב אוזנר, כולם זיכרונם לחיי העולם הבא. לדעת הגאון הרב בן ציון אבא שאול, זכר צדיק לברכה, יש לבדוק חמץ דווקא עם נר ולא עם פנס. והוא אומר גם, הוא מסתפק, האם צריך דווקא נר שיש בו פתילה? למה? הוא מסתפק, האם צריך דווקא נר שיש בו פתילה, שהרי בגמרא למדו מציאה ממציאה, וחיפוש מחיפוש, וחיפוש מנרות ונרות מנר, ונורה גם כזו שיש בה אש, היא לא דומה לנר שדולק ומתקלה. לכן לדעתו אין לברך מספק על פנס. אז הוא אומר יש לבדוק דווקא עם נר ולא עם פנס, אבל ראוי ליטול עמו פנס קטן, להכניס אותו למקומות שאי אפשר להכניס שם נר. ולדעתו מי שבודק חמץ לאור פנס בלבד, לא יברך על הבדיקה. אבל שימו לב, לדעת הגאון הרב אהרון קוטלר והגאון הרב אלישיב מנוחתם עדן, מותר לכתחילה לבדוק עם פנס, אם האור שלו דק במאיר בחורים ובסדקים ואינו מסנבר. לדעת הגאון הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, לא רק שאפשר לבדוק עם פנס לכתחילה, אלא פנס עדיף מנר. וואו. למעשה, רבים נוהגים להתחיל את הבדיקה עם נר,
במקומות האפשריים, כדי שהברכה תהיה על הנר, ולאחר מכן ממשיכים לבדוק עם פנס במקומות שקשה לבדוק עם נר. רוב הפוסקים סוברים שעדיף להשאיר את אור החשמל דולק אם הוא מסייע לבדיקה. מי אלה? הרב אוזנר, הרב פיינשטיין, הרב אלישיב, הרב קרליץ, וכך נהגו גם החזון איש והסטייפלר. וואו, גדולי עולם. אז אם זה מסייע לבדיקה, אפשר. לא רק זה, ארון שעומד נגד חלון מואר, אפשר לבדוק אותו לאור השמש. הרי אפשר להקדים את הבדיקה, אמרנו קודם. כמובן עם כל הכללים של בדיקה. אבל אם אור השמש לא מגיע לפינות של הארון ולא רואים שם היטב, אז צריך לבדוק שם עם נר. לפני הברכה ידליק את הנר במקום שהוא הולך לבדוק, כדי שמיד יתחיל את הבדיקה. אבל יש לשים לב לומר על ביעור חמץ ולא על בדיקת חמץ. הפרי מגדים אומר שלא יצא ידי חובת הברכה אם אמר על בדיקת חמץ. לכתחילה ראוי ונכון לברך שהחיינו על פרי חדש או על בגד חדש, לכוון על מצוות בדיקת חמץ. אין חיוב, אבל לכתחילה ראוי ונכון. וגם ראוי ונכון לא לדבר מאומה שלא מעניין הבדיקה עד סיומה. אם אתה רוצה להגיד תפתח לי פה, זה לעניין הבדיקה אפשר, אבל גם מי שעוזר לבודק לא ידברו גם לצורך הבדיקה לפחות עד שיתחילו לבדוק. זאת אומרת, ברגע שברכת, קודם כל תתחיל לבדוק. איפה מתחילים לבדוק? במקום שברכת. אם ברכת במטבח, תתחיל במטבח. אם ברכת בחדר, תתחיל בחדר. מפני ששינוי מקום מחדר לחדר, יש פוסקים שאומרים שזה נחשב להפסק. וגם בני הבית שהם עוזרים בבדיקות, הם צריכים גם כן לבדוק במקומות הסמוכים ביותר למקום שהם שמעו את הברכה. הרב שטיינמן אומר, מי שאחר הברכה בדק במקום שאין מכניסים בו חמץ, ואחר כך הפסיק בדיבור, זה נחשב להפסק וצריך לחזור לברך. כי במקום שאין מכניסים בו חמץ זה לא נחשב בדיקה. בני בית שלא שמעו את הברכה של האבא או של מי שבודק, לכתחילה ראוי ונכון לא לעזור לו בבדיקה, כי צריך שהבדיקה תעשה עם הברכה, והם באו אחרי כן, אז לא ראוי. התרומת הדשן כותב, אין לזלזל במצווה זו, כי החמירו בה חכמים מאוד, וצריך לבדוק בדיקה גמורה בחורין ובסדקים. אלה שבודקים את החמץ בעברה בעלמא רק כדי למצוא את 10 פתיתים, קרוב לוודאי שהם נכשלים בברכה לבטלה ומבטלים את מצוות הבדיקה. בכלל הבדיקה צריך לבדוק את מוצרי המזון שנמצאים בכל מקום, במזווה,
במקרר או בכל מקום. לפעמים יש ינות שאין להם כשר לפסח, ויש מאכלים שנשארו ונשתמרו, ושוקולדים ומסטיקים שאחרים אוכלים, לא אנחנו, וכל מיני דברים, בסוכריות, וכל מיני ממרחים. בקיצור, צריך לבדוק כל דבר ודבר. אז צריך להיות כשר קודם כל, וכשר לפסח לשנת תשפ"ד, כן? אנחנו בשנה הזאת, לא? לכתחילה ראוי ונכון לא לשוחח בדברים אחרים, לא לשמוע מוזיקה ברקע חס ושלוש. במהלך הבדיקה גם לשים לב לבדוק כראוי בכל המקומות. אין לדבר אפילו דברי תורה, צריך להיות מרוכז בבדיקה. אם בודקים מתוך שמחה ושלווה, שזה קשה להרבה אנשים, הם בלחץ, זה מחזק בלב הילדים את החינוך ליראת שמיים ולקיום מצוות כדת וכהלכה. יש נוהגים, מנהגים, יש נוהגים לקחת בעת הבדיקה נוצה ומטלית, כדי לנקות במידת הצורך בחורים ובסדקים. יש היום שואבי אהבה קטנים, אתה שואב את הכל, צ'יק צ'יק. יש שנושאים עמם כלי להניח בו את החמץ שימצאו. יש נוטלים גם כף של עץ שאותה שורפים עם החמץ אחר כך, כי היא נגעה עם זה, שמו עליה. יש נוהגים להוליך עמם סכין במלח. וואו, סכין כדי לחטט בחורים בסדקים במלח מפני השטן. הוא מקנא במצווה הזאת כי מבערים אותו, מבערים את החמץ, זה הסטרה. והמלח דוחהו. יש עוד טעם למלח כי הוא סימן לשימור וקיום, שנזכה לקיים את המצווה הזאת שנים רבות. יש נוהגים לקחת עמם כערה עם חתיכת לחם וסכין לחיטוט בחורים בסדקים, וגם מעט מלח לסגולה, כדי לדחות את המסטינים והמקטרגים ולזכות לשנים רבות לבדוק כל שנה. מצווה בו יותר מבשלוחו, אבל אם אינו יכול לבדוק בעצמו, חולה, לא נמצא, הוא נמצא בחול, לא יודע מה וזהו, עדיף שישלם לבודק עבור הבדיקה, שבזה הוא נחשב כפועל ולא רק כשליח. אדם שאינו שומר תורה ומצוות אינו נאמן על הבדיקה. לכתחילה ראוי ונכון שכל ענייני הפסח לא יעשו על ידי גויים. כל ענייני הפסח, לא רק בדיקה כמובן. ביטול חמץ. מי שאומר את נוסח ביטול חמץ בארמית ואינו מבין את עניין הביטול וחושב שהוא אומר איזה תחינה, לא יצא ידי חובה אפילו בדיעבד. ככה מביא המשנה ברורה. גם מי שאומר את נוסח כל חמירה בלשון שמבין, מכל מקום טוב שיאמר פעם אחת גם בלשון ארמית, כי יש כוונות וסודות בנוסח הארמי. ככה מביא כף החיים בשם החידה, וכן מפורש בבן איש חי וכו'. אז יש כאלה אומרים את זה בלשון הקודש, למרות זאת יגידו לפחות פעם אחת בארמית. יש מוסיפים שהביטול הוא לכל החמץ, אפילו למה שמחר, אם לא חלה המחירה.
ראוי שכל בני הבית יאמרו כל חמירה דייקה ברשותי וכו', כולל הבנים והבנות הסמוכים על השולחן של אביהם, שאין להם רשות בפני עצמם משלהם. גם מי שמתגורר בבית אחרים ואין לו רשות בפני עצמו, ראוי שכולם יגידו את הנוסח, לא רק הבודק. אם טעה ואישה חמץ ברשותו עד אחר הפסח וחשב זה לא חמץ, ייתכן שלא חל עליו הביטול שעשה קודם הפסח, ולכן חמץ שעבר עליו הפסח אסור לישראל. אז זאת אומרת, אם הוא לא חשב שזה בכלל חמץ והתברר לו אחרי הפסח זה חמץ, אז הביטול לא מועיל, אז הוא יצטרך לבער את זה אחרי הפסח. מי שרוצה להימלט מכל ספק ומחלוקת, לא ימנה שליח שיבטל לו את החמץ, אלא יבטל הוא בעצמו את החמץ. למה? לדעת הבח במגן אברהם, שליח לא יכול לבטל חמץ של בעל הבית, כיוון שביטול זה מטעם הפקר, ואין אדם יכול להפקיר את החפצים שלו על ידי שליח. שליח שמבטל יאמר כל חמירה דאיקה ברשותו של פלוני בן פלוני, לבטיל בלהווה כעפרא דהרעה. אז זה לא כדעת הבח במגן אברהם, אלא כדעת אחרת. אין אדם יכול לבטל חמץ של חברו מבלי שמינה אותו שליח על הביטול, ואף מינה אותו שליח על הבדיקה. אז צריך שיהיה לו מינוי להיות שליח על הביטול ועל הבדיקה. אשתו של אדם יכולה לבטל כי זה נחשב שהוא נותן לה רשות. עכשיו, בדיקת חמץ מוקדמת. בשעת הצורך ניתן לבדוק חלקים מהבית לפני אור ל14, אך לכתחילה ראוי ונכון לא לעשות זאת ללא צורך מיוחד. אדם יש לו דירה גדולה או 2 קומות, הוא מבוגר כבר והוא חלש או שהוא זה, כל מיני סיבות, ואם הוא יתחיל בצאת הכוכבים ויתחיל לבדוק והכל, יארך לו שעות ואין לו את הכוחות ואין לו את היכולת וזה. אז כדי להקל לקיים את המצווה כראוי, הוא יכול להקדים לפני י"ד. אז בשעת הצורך ניתן לבדוק חלקים מהבית לפני אור ל14, אך לכתחילה ראוי ונכון לא לעשות זאת ללא צורך מיוחד. ולכתחילה ראוי ונכון להשאיר לפחות מקום אחד בבית, לא לנקות אותו היטב, כדי לקיים בו מצוות בדיקת חמץ בהידור. כל מה שמועילה בדיקה לפני אור ל14 זה רק אם יכול להיזהר שלא יכניסו לשם חמץ לאחר הבדיקה שהוא עשה. אולם אין להסתמך בסתמה שלא יכניסו לשם חמץ, כי בקלות בני הבית עלולים לשקוע מתוך ההרגל ולהכניס חמץ למקומו הרגיל. אז בדרך כלל כבר סוגרים את המקום, שמים פתק קשה לפסח וכו' וכו', מזהירים וכו'. במקום שיש ילדים קטנים זה קצת בעיה, כי הם לא שואלים אף אחד, גם לא קוראים פתקים ועושים מה שהם רוצים. אבל במקומות שאין ידם מגעת וכו' וכו', אפשר. חדר שניקו אותו ובדקו אותו קודם הפסח, אם לאחר מכן
הכניסו לתוכו חמץ, התבטלה הבדיקה. צריך לבדוק מחדש. מי שלא יהיה בביתו בימי הפסח, זה לא מספיק שיבטל את החמץ, אלא צריך לפני שהוא יוצא מהבית לבדוק. אז יש כאלה הולכים לבית מלון, והוא מבטל את כל החמץ, אבל כתוב לו, הלו, לפני שאתה הולך למלון תבדוק. הוא רוצה לברוח מהבדיקה, הוא רוצה לבדוק. הלו, תבדוק. מה העניין? מה העניין? אז קודם כל הדין הזה הוא גם נכון לפי הטעם שתקנת הבדיקה משום חשש שמא יבוא לאוכלו. ומה יקרה אם הוא יצטרך עכשיו כמו המפונים עכשיו, פינו אותם מהבית, פתאום אומרים להם זהו, אין, באמצע הפסח אומרים להם אין יותר, הממשלה לא שילמה, יאללה תלך הביתה. הולך הביתה, עכשיו יש לו חמץ בבית. הנוסע למשך כל ימי החג וקשה לו לנקות היטב את כל הבית, ראוי ונכון לא להזכיר את כל הבית לגוי, אלא יניח לפחות חדר אחד שיוכל לקיים מצוות בדיקת חמץ בליל בדיקת חמץ בברכה כדין. מי שמזכיר את כל הבית לגוי, חוץ מהברכה, הוא מפסיד גם את מצוות הבדיקה של החמץ שהיא לא תסולה בפז. ביעור חמץ זה ממש השתדלות לבער את הסטרה אחרת היצר הרע מקרבנו. רואים שאנשים קשה להם לבער אותו, מתעצלים לבער אותו. יש לזכור, בבדיקת חמץ מקיימים מצווה. במחירת החמץ, בהזכרת הבית לגוי, לא מקיימים מצווה, אלא נפטרים ממצוות בדיקה. ולכן גם מי שלא נמצא בבית בפסח, יעשה כל מאמץ לקיים מצוות הבדיקה ולברך עליה ולא להיפטר ממנה. וכבר אמרו חכמים בברכות למדי, בואו ראה שלא כדורות הראשונים דורות האחרונים. דורות הראשונים היו מכניסים פירותיהם דרך טרקסמון כדי לחייב אותם במעשר. דורות אחרונים מכניסים פירותיהם דרך גגות, דרך חצרות, דרך קרפיפות כדי לפוטרן מן המעשר. אלה נתברכו ואלה לא נתברכו. הרי שאין ראוי להתחמק מקיום מצווה למרות שיש בזה ממון, טרחה. אדרבה, צריך לרוץ למצוות כדי לקיימם. מי שמתארח עם משפחתו בבית הוריו לקראת החג ונתנו לו חדר לדור בו, יש לו לבודקו אור ל14 בברכה. הוא הגיע לפני, מתמקם בחדר שנתנו לו, הגיע י"ד בלילה בצאת הכוכבים, קח את הנר, תברך ותבדוק את החדר שאתה נמצא בו. השוהה בבית מלון אור ל14 חייב בבדיקת חמץ אפילו אם הוא עוזב את המלון למחרת בבוקר ביום י"ד. אז אם אתה נמצא בבית מלון בערב של הבדיקה, אתה חייב לבדוק. מה, אבל אני הולך בבוקר, לא נשאר, לא משנה. אפילו שהוא לא קיבל קניין על החדר, זה לא החדר שלו, חייב בבדיקה, הואיל והחדר הזה מיוחד לו עכשיו בעת הזאת. ככה פוסק הרב אוירבך זכר צדיק לברכה.
אסור להיכנס ולשהות בבית או בחנות שלא נבדקו מחמץ כהלכה. ואפילו אם ניקו אותם היטב וביטלו את החמץ שבאים לפני פסח. וואי וואי וואי. שמא ימצא שם חמץ יבוא לאכלו. תראו כמה זהירות והרחקה. לא יאומן כי יסופר. כל החומרות יא חביבי בפסח. מכירת חמץ. מי שעושה מכירת חמץ צריך להבין את המשמעות של המכירה, מה המהות והעניין, וצריך לגמור בליבו שהוא מעוניין במכירה. חתימת מוכר החמץ על שטר המכירה מהווה הרשאה שהוא ממנה ומרשה את הרב להיות שליח למכור את החמץ לגוי. בעת כתיבת השטר יש לרשום במפורש את שמו המלא והכתובת של הבית. לכתחילה יש לפרט את כל סוגי החמץ ומיקומם המדויק. בנוסף מוכרים גם כל חשש חמץ בכל מקום שהוא. לפני שאדם עושה מכירת חמץ עליו לגמור בדעתו שהמכירה אמיתית מוחלטת, כדרך סוחרים ממש, לא כמצוות אנשים מלומדה. לכתחילה אין לסדר את מכירת החמץ ברגע האחרון. מצד שני אין להקדים את המכירה זמן רב לפני פסח, אלא יש לבצע ימים ספורים לפני פסח. יש עדיפות שבעל החמץ ייגש בעצמו לרב לכתוב ולחתום על שטר הרשאה ולא ימנה שליח. במכירת החמץ לא מקיימים מצוות תשביתו, וצריך להשאיר לכל הפחות כזית חמץ כדי לקיים בו מצוות תשביתו כתיקונה. תשביתו חמץ מבתיכם. לכתחילה ראוי ונכון לא לקנות דברי חמץ אחרי מכירת החמץ. כי יש אומרים שמה שהוא קונה אחר השליחות שהוא עשה אינו נכלל במכירה שתחול בי"ד, כי זה דבר שלא בא לעולם. מכר חמץ במקפיא, הוא נמצא במקפיא, התקלקל המקפיא. לכתחילה לא יזמין בעל מלאכה לתקן את המקפיא, זה לא שלך. זה הערמה על מכירת החמץ. פוסקים רבים סבורים יש לבדוק גם את המקומות שבדעתו למכור לגוי ביום י"ד עם החמץ שבהם, כיוון שבזמן הבדיקה עדיין המקומות האלה לא נמכרו לגוי והם ברשות ישראל. אז כדי להימנע מבדיקה זו על המקומות האלה שאתה רוצה למכור אותם לגוי, יש למכור בי"ג ניסן את המקומות שאינו רוצה לבדוק, שבאופן זה בזמן הבדיקה בליל י"ד בניסן הם כבר לא ברשותו. אז צריך להקדים את המקומות שאתה רוצה למכור לגוי לפני כן. מכירת י"ג
המטרה שלה למכור או להשכיר, למכור בחוץ לארץ או להשכיר בארץ ישראל, כבר בי"ג ניסן את המקומות שמתכוננים למכור או להשכיר לגויים החמץ, וגם את המקומות שרוצים לפטור מבדיקת חמץ, כדי שבליל י"ד הם יהיו פטורים מבדיקת חמץ לכולי עלמא. אולם את החמץ עצמו מוכרים בבוקר של ערב פסח לפני סוף זמן שריפת חמץ. אז מי שעושה מכירת י"ג צריך להבין בדיוק מה הוא עושה. הוא לא מוכר את החמץ בי"ג, אלא הוא מוכר או מזכיר את המקומות שבהם נמצא החמץ, וכן מקומות אחרים שהוא רוצה להיפטר מהבדיקה לכולי עלמא. מי שלא מבין בדיוק מה זה מכירת י"ג והוא חושב בטעות שאז מוכרים את החמץ, הוא יכול להיכשל בבל ייראה ובל יימצא. כי מה שנשאר מאכילתו בערב פסח בבוקר לא נמכר לגוי. יש איסורים נוספים הנובעים מאי הבנה בחסרון ידיעה שמביאים לידי טעויות. כל זה בא משום רצונם להחמיר חומרות שאינן מובנות להם, יוצא שכרם בהפסדם. גם מי שאינו מקפיד על מכירת י"ג, מכל מקום ראוי שילך לרב למכור את החמץ לפני זמן בדיקת חמץ, בשביל לא להעמיס יותר, כי זה מתחיל להיות כבד למי שלא מבין בעניין. אנחנו נפסיק פה, אבל צריך לחזור על זה ולהבין את זה היטב היטב, ומי שעדיין לא מבין צריך להתייעץ עם רב בשביל להבין בדיוק מה נאמר. בינתיים אנחנו שמחים שהשבת נכנסת עוד מעט. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדש שבת. מקדש שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג שבת. מקדש שבת. מקדש שבת. שבת שלום.